Demokratia. דמוקרטיה. בושה, בושה, בושה. תאמינו לי, חבר'ה, אני קם עם זה בלילה וישן עם זה בלילה. דמוקרטיה? אנחנו באמת מבינים מהי המילה דמוקרטיה? אנחנו באמת חווינו דמוקרטיה? אנחנו בוגרי דמוקרטיה? אנחנו מומחים לדמוקרטיה? מתי הייתה פה דמוקרטיה? בואו יחד נחשוב איך היא. דמוקרטיה מתי הייתה פה? ב-1882, שבני היישוב הישן החלו להקים פה יישובים, או בני העלייה הראשונה שהגיעו לפה, שהתחילו להקים פה יישובים, את היישוב הראשון, היישוב השני ושלישי ורביעי, בני העלייה הראשונה, שנייה ושלישית, היה פה איזשהו משטר דמוקרטי ששאלו, שאמרו, הייתה פה קבוצה, קבוצות של עולים, קבוצות של אגודות, אגודה ארץ ישראלית, הסוכנות שקמה אחרי זה, ההסתדרות הציונית, קבוצות של אנשים, קבוצות אינטרסים של אנשים שעשו טוב בדרך להקמת המדינה. לא היה פה שום הליך דמוקרטי. אפלא ופלא, המועצה הראשונה, המועצה המכוננת ואספת העם, אלה היו שני הגופים, טרום המדינה. מי בדיוק בחר אותם להיות באספה המכוננת ובמועצת העם? אף אחד. הם היו האנשים. הם האנשים שהגיעו לפה, הם היו אנשים בעלי כוח גדול, בעלי שררה גדולה, והם החליטו שהם במועצת העם ובאספה המכוננת. נציגים של העליות, נציגים של היישוב הישן, נציגים של תורמים שבכלל לא חיו בארץ, נציגים של אגודות, וכהנה וכהנה. נציגי רוטשילד, נציגי האגודה הארץ ישראלית, נציגי ההסתדרות, נציגי ההסתדרות הציונית, נציגי הסוכנות. אלה קבוצות אנשים שלא נבחרו על ידי שום בחירות. אפלא ופלא, 1948, הבחירות הזמניות הראשונות, מי היו מועצת העם והאספה המכוננת? מי בחר אותם להיות כאלו? הם היו שם בזמן הנכון. אף אחד לא בחר אותם. והיו בחירות. מי בדיוק בחר? אוחזי הכרטיס האדום? וזה מה שהיה. שהרי בני תנועת ביתר ושאר התנועות היותר ליברליות, ימניות אם תרצו, לא היו באזור הבחירות. הם היו בודדים קטנים, הלמותים, מפוחדים, שבמקרה הטוב עשו מה שכולם עשו, במקרה הרע ניסו ללכת נגד הזרם. 40 שנה שלטו פה מפאי העבודה. זו הייתה דמוקרטיה? לפי מה שאבא שלי מספר, איש מפלגת העבודה, הוא לא כך הבין למה אני מתכוון דמוקרטיה. הוא היה שבוי של המפלגה המפאיניקית ומפלגת העבודה. הוא היה אוחז בכרטיס אדום. הוא היה צריך לעשות את דברם. הוא לא יכל לחשוב אחרת. הוא היה שייך לנמל, הוא היה שייך לוועד העובדים, הוא היה שייך למועצת הפועלים. פקדו עליו לצעוד במועצת ביום הראשון במאי, פקדו עליו לעשות כך, ופקדו עליו לומר כך, ופקדו עליו להצביע כך, וככה זה היה במדינה. אתם לא באמת תמימים, ולא באמת עד כדי כך אהבלים, לחשוב ש-40 שנה אותו שלטון קיים. אתם לא באמת מבינים שלא היה פה דמוקרטיה. אתם מבינים ש-40 שנה שלטו קבוצת אנשים, שברובם אשכנזים, וזה בסדר, והם שלטו פה תקופה מאוד ארוכה. לא כי הייתה פה דמוקרטיה, כי היה פה שלטון הגמוני ששלט על רוב המדינה. דרך אגב, המקור שלהם זה ההסתדרות, וההסתדרות הייתה בעלת מירב הנכסים של המדינה. קולנועים היו של ההסתדרות, הבנקים היו של ההסתדרות, הנמלים היו של ההסתדרות, אפילו עסקים היו של ההסתדרות, אפילו קולנועים היו של ההסתדרות. זאת אומרת, מצד אחד הם היו בעלי נכסים, אותה מפלגת עבודה ומפאי, מצד שני הם היו בשלטון. זה דומה לדמוקרטיה? לא, באמת, זה דומה לדמוקרטיה? לא. דרך אגב, בית המשפט שקם באותו תקופה, באותו תהליך, הוקם על ידי מועצת העם והאספה המכוננת בהתחלה, והוא תולדה, הוא בן של השלטון. מזכיר לכם משהו? השלטון אז החליט מי יהיה בית משפט, מה יהיה בית משפט, ואיפה הוא יפסוק ומה הוא יפסוק. אתם זוכרים את חיים יבין שאמר, מהפך, מהפך, זה מילה מוכרת, מהפך, מהפכה. למה חיים יבין קרא לזה מהפך ב-1977 שבגין עלה לשלטון?
מילה מאוד מתאימה, למהפך, מכיוון שלפני המהפך היה דבר שדומה, שלא דומה למהפך, היה דומה לדבר קבוע, יצאו כמו אבן, של מדינה שמנועלת בפחד, מדינה שמנועלת ביסמנים, מדינה שמנועלת בפעולות אוטומטיות של בני אדם שאפילו לא חשבו מחוץ לקופסה, שלא חשבו בעצמם, שלא חשבו מחשבה עצמאית. פשוט מאוד היה פה שלטון הגמוני של 40 שנה. והנה מהפך. מה הביא בגין? מה הביא בגין בזמנו? בגין הביא את הליברליות. בגין שם את האדם בשורה הראשונה. בגין אמר לפני הכל בן אדם. לא קבוצה, לא קבוצות כוח, לא הסתדרות, ולא מועצת פועלים, ולא ועד עובדים, ולא כל מיני קבוצות לחץ שהאדם הבודד בהם הוא פיון, הוא מקלה. והוא הביא מהפך, הוא הביא מהפך של האדם לפני הכל. ואז קרה דבר מסוים, עוד פעם, נבחר רבין אחרי הרבה שנים, אוקיי? דרך אגב, בכל השנים האלו, השלטון עשה מה שהוא רוצה. קואליציה, איחוד, פירוק מאיחוד, קומבינות עם ההוא וקומבינות עם האחר, אף אחד לא נשאל פה בתקופה של עד רבין. לא נשאלו פה בכלל, אוקיי? לא נשאלו פה בכלל. היו פה קומבינציות של יציאה למלחמה, שחזרה ממלחמה. דרך אגב, היה פה איזושהי מלחמת כיפור רוויה בפשלות איומות, שאף אדם פה לא נשאל, וכולם הולכו, סליחה על הביטוי, כצון לטבח. אף אחד לא נשאל פה. כל ה-2,700 חיילים האלה לא שאלו שאלות. הלכו מתוך מדינה שכמעט דיקטטורית, הגמונית, שאיזושהי קבוצה אליטיסטית למעלה, שאז הייתה שיקורה ממלחמת ששת הימים, ולא ידעה בכלל מה הסכנות שצופנות לה, היא ידעה שיש לה עם יסמיני שילך אחריה באש ובמים. זה לא דומה לדמוקרטיה. אבל אני חוזר עוד פעם לרבין, 1992. רבין החליט ללכת צעד אחד נוסף אל עבר ההגמוניה ההחלטתית שלו. רבין חשב שהוא ורק הוא ונתיניו יוכלו לעשות מהלך להחזיר את ישראל של לפני מלחמת ששת הימים. הוא שאל מישהו? הוא בדק עם מישהו? הוא חשב עם מישהו, חוץ מפרס ורבין, הם חשבו שניהם עם מישהו. כל העם ישב והלך אחרי רבין, לא כל העם. בהתחלה כל העם, אחרי זה העם נחצה לחצי. וחצי אחר אמר, אני לא מוכן למות. וחלק אחר אמר, אני לא מוכן להחזיר חלקי ארץ. זה מתחיל קצת להיות דמוקרטיה. זה מתחיל, זה לא דומה, אבל זה מתחיל. זה מתחיל וזה הפסיק, מכיוון שאלפים נרצחו ונטבחו ונשחטו, בשם דמוקרטיה? לא. זה לא היה דומה לדמוקרטיה. ממש לא דומה לדמוקרטיה, ואף לב אפלה. שמעון פרס, מיד אחריו, ממשיך לנהל את מדיניות הממשלה באופן דמוקרטי. אתם בטוחים שזה היה באופן דמוקרטי? לא. הוא המשיך לנהל את המדיניות שאותה הוא רצה, ועשה והמשיך, והמשיכו הפיגועים, והמשיכו הטווחים והרציחות והשחיתות, וזה לא היה דומה לדמוקרטיה, העם הולך כצון לטבח, סליחה על הביטוי, אני חוזר על זה, כצון לטבח הובלנו, כאילו מתוך מדינה חזקה עם צבא גדול. אז הגיע ביבי נתניהו, שוב איזה ימני הזוי, עם איזושהי ארומה אמריקאית, עם איזשהו סגנון רפובליקני אמריקאי. אבל הוא בא ואמר, אני עצמאי, אני לא שייך לשום קבוצה. אני לא שייך לשום אסטוקרטיה, אני לא שייך לשום פלג, לשום זרם. אני בא עם כוחות עצמי. אני להילחם מול ההגמוניה האליטיסטית, המערכניקית, העבודאית, ואני שם את עצמי וניצח אותם. והוא ניצח אותם והוא היה ראש ממשלה. ואיתו באו מאמינים חופשיים, מצביעים חופשיים שהצביעו בעדו. לא מתוך קבוצות, לא ההסתדרות, ולא ועד העובדים הזה, ולא ועד העובדים האחר, הצביעו עבורו. ברור שהתאגדו קבוצות באיזשהו שלב, כי זו מחלה שיש אותה בדמוקרטיות. אבל התחלנו קצת להידמות לדמוקרטיה מבגין, והמשכנו קצת להידמות לדמוקרטיה בתקופת נתניהו. אפרופו נתניהו, אותו מנהיג, שאנחנו קצת מרבים לדבר עליו עכשיו באופן שלילי, תמיד טרח לעשות את מה שלא עשו אותם הגמונים, מערכניקים וכולי, שלא לצאת למלחמה, לא למהר לצאת למלחמות, כי מי הוא שישלח אנשים לקרב ולהיהרג ולמות? עכשיו בוא נניח למנהיגים,
בוא פשוט נלך למנהיגים ונדבר על עצמנו. אז קודם כל, יש לי חשבון ארוך איתכם, חלם ככם. כי בשוך הקרבות הללו שהיו עד עכשיו, ההפגנות שהיו עד עכשיו, יש לי חשבון ארוך מאוד עם אותם אנשים שבשיא הלחץ, והלחץ הגדול והמאומה והחרדות, פשוט סובבות בגב וברחו. אני מדבר על אותם הייטקיסטים, שיש לי חשבון ארוך איתכם. יש לי חשבון ארוך עם כמה מאות מכם שעשו ואיברח באמצע הקרב. יש לי חשבון ארוך מאוד עם כמה קציני צבא ועם כמה טייסים ומטכליסטים וחירניקים וגדודיונרים שבאמצע הקרב סובבו גב והלכו וסיפרו לי שהם לא רוצים לשרת דיקטטור. אבל הם שכחו שהם נשבעו שבועת המדינה, להגן על המדינה. הם באמצע הקרב, הם באמצע המבולקה והחרדה והפחד, סובבו את הגב ואמרו, אופס, אני לא מגן עליך עד שהוא לא יהיה. השבועה בינינו הופרה כרגע. היא תוסדר בהמשך, לא זקוק להגנה ממכם. אל תגנו עליי. באמת, אל תגנו עליי. לא מעוניין. אני מעוניין להיות לא מוגן, אבל אל תגנו עליי. יש לי חשבון ארוך מאוד עם אותם אנשים שאני גדלתי. גדלתי על מורשתם. אהוד ברק, בני גנץ, יאיר גולן. גדלתי על מורשתכם, אתם הייתם מפקדיי. ברגע האמת, סליחה על הביטוי, התגליתם כאנשים חלשים. התגליתם כאנשים מפוחדים. השתמשתם בעם כמגן אנושי שלכם. בוגי אלון, נזרקת מהכנסת כמה וכמה פעמים, לא רצו בך. יאיר גולן, לא רצו בך. אהוד ברק, לא רצו בך. וחשבתם לבוא עם מגן אנושי בצורת עם ולהתנגח באותה מדינה של ביבי נתניהו. המדינה של ביבי נתניהו. הייתם מוכנים לשרוף את המקדש המחודש שלנו שנקרא ארץ ישראל בשביל לנקום באדם אחד פרטי על חשבוני. על חשבון הילדים שלי, על חשבון המשפחה שלי, על חשבון חבריי. הייתם מוכנים להעלות אותי על המזבח, על מזבח השנאה. שכחתם על השבועה בינינו. שכחתם שהמדינה הזאת של כולנו. שכחתם שהמדינה הזאת היא בית של כולנו. היום ביבי, מחר ראש ממשלה אחר, אז מה? אז בכל פעם שיהיה מנהיג שאתם לא אוהבים, ייווצר האיום הזה? תיווצר המלחמה הזאת מחוץ לכנסת, והלחימה והוצאת האנשים בכסף, חברים. שילמתם כסף למפגינים, זה ידוע, זה ברור. יש לי חברים שמספרים לי שהוצא להם כסף. יש לי חברים שקיבלו כסף. יש לי חברים שפרנסו לא רע מההפגנות הללו. שזה בושה וחרפה. עכשיו, יש לי דין ודברים איתכם, עם ישראל. הרי אתם מחולקים לשלושה. יש את הקבוצה הקטנה שמחפשת אתגרים אנרכיסטים, שמחפשת לשרוף, ולא משנה מאיזה סיבה. לשרוף. שרפתם גם בתקופת בנט, שרפתם גם בתקופת לפיד, שרפתם גם בתקופת ביבי. אין לכם שום אמירה, אין לכם שום סי, יש לכם רק לפיד ביד ולשרוף. כנראה שככה גם הייתם בגן. אתם מכירים את הילדים האלה שאחרים בונים מגדל והשלישי בא ובועד בקוביות ולא משנה מה, העיקר אם הוא לא בנה הוא מפרק, זה אתם. החלק השני זה חלק שלא מוכן, לא מוכן שיהיה פה מפלגת ימין, לא מוכן שיהיה פה שלטון ימני, לא יהיה מוכן שיהיו פה קבוצת אנשים שמנהלת את ההגמוניה הישראלית, את בית המשפט, את המונופולים, את העשירים, את קבוצות הלחץ, את רשתות הקניות. כל המונופוליסטים האלה, חברים, הם בוחרי שמאל. מכיוון שהשמאל, מאז ומעולם, היה מונופוליסטי, הוא היה קבוצתי. הסוכנות, אוקיי? ועדי העובדים, הם כולם מנועלים על ידי הסוכנות. סוכנות זה שמאל. למרות שהסוכנות היום, ברוך השם, מלאה בימין, אבל היא תחת הגמוניה שמאלית. יש לי בעיה עם הקבוצה השלישית, וזו הבעיה הכי גדולה שלי איתם. איפה האמירה האישית שלכם? למה אתם מוסתים? למה אתם הולכים כעדר? למה אתם לא מנסים רגע לחשוב? מחשבה עצמאית. למה אתם ניזונים ממקלטי הטלוויזיה המסיתים האלה? שכל מילה שנייה שלהם זה מילה שלילית. שלילית ושלילית ושלילית ובשורה שלילית ועוד בשורה שלישית ועוד בשורה שלישית ועוד בשורה שלילית. למה אתם לא חושבים מחשבה עצמאית? אני רואה אתכם. אני רואה אתכם צועדים כמו עדר עם הדגלים הללו. למה אתם לא חושבים גם מחשבה עצמאית? הרי לא מדובר במנהיג
לא מדובר במנהיג, מדובר באי נחת שלכם, מדובר בחרדה. למה אתם כל פעם מתמלאים בחרדה ושנאה וחוסר אמון כלפי מי שחושב אחרת מכם? כלפי מי שחושב שונה מכם? למה אתם מקשיבים לצד אחד ולא מקשיבים לשני צדדים? למה אתם לא מקשיבים ללב שלכם? יש לי חשבון ארוך עם הרבה הרבה אנשים אחרי שוך הקרבות הללו, שהם עדיין ממשיכים. יש לי חשבון עם אותם אנשים שחשבתי שאני לפני הכל, כי הם לפני הכל אצלי. יש לי חשבון ארוך עם אותם אנשים שסובבו לי את הגב, שנעצו לי סכין בבטן. יש מספר אנשים שהפסיקו להיות חברים שלי בגלל שאני חושב אחרת מהם. יש אנשים שנתנו לשנאה דלת כניסה לחדור לתוך נפשם וראשם והתחילו למלמל אחרת, זה הכי מפחיד אותי. אני מסכם, אני לא איש פוליטי, לא מעניין אותי פוליטיקה. ביבי נתניהו עשה את מה שהוא עשה, מפלגת הליכוד עשתה את מה שהיא עשתה, בין אם זה טעות או לא, יכול להיות. אז מה? הם עשו את הטעות הכי גדולה, אז מה? זה סיבה ללכת לשרוף את כל המדינה? זה סיבה להצביע על אדם אחד שהוא מקור כל הרע? הוא באמת מקור כל הרע? או שהרע נמצא בתוכנו? או שאנחנו הלא דמוקרטים? או שאנחנו חוטפים כל דבר שנראה אל מול עינינו ולא משאירים לעניים ולא משאירים לפחות טובים מאיתנו? הרי אתם מוקמתם במקום שאתם ממוקמים היום. אתם לא ממוקמים במקומות פחות קשים. אתם לא ממוקמים בקבוצות אנשים שפחות קרובים לדמוקרטיה שלהם אתם מדברים. זו דמוקרטיה מהותית. זו דמוקרטיה לאנשים מסוימים, לקבוצה מסוימת. אבל יש קבוצות מסביבכם שבכלל לא חלק מהדמוקרטיה הזאת. הם לא מגיעים למפתן בתי המשפט. הם לא מגיעים לעמוד מול שופט, כי אין להם את הכסף לעמוד מול שופט בכלל. ואם כבר הם נשפטים על ידי שופט, הם ישפטו באופן לא תקין, לא צודק, לא הגון. די, באמת, לא צריך להיות כזה עיוור בשביל לא לראות את האי צדק שיש פה במתי המשפט, שאלה שופט נשפטים ככה ואלה נשפטים אחרת. די, באמת, אי אפשר להבין ולראות מי באמת הלך להפגין ומי לא הלך להפגין. אנחנו רואים את זה, זה נורא ברור הרי. אני לא מזלזל בהפגנות ואני לא מזלזל במחאה, אני מזלזל באי ידיעה, בחוסר התעמקות בנושא, בצעקה לפני הכל, בצרחות לפני הכל, במילים הקשות, בשנאה היוקדת הזאת שאני לא יודע מאיפה היא הגיעה. שנאה כלפיי גם. חבר'ה, אתם שונאים כל דבר שהוא לא דומה לכם. עכשיו, למי אני פונה? אני פונה ואני אמרתי לשלושה הקבוצות הללו. אני פונה לשלושה הקבוצות האלו שהם פשוט איבדו את, אתם איבדתם את האדם שבכם, את השפיות שבכם, את הצדק. אתם הרדרתם לתוככם פחד וחרדה נוראית שאותמת אתכם ואותמת אתכם מכל מחשבה אחת רעננה והגיונית. ביבי, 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 המושחת הנאשם על זה, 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 זה כל הבעיה של ארץ ישראל. זו הבעיה שלנו. זו הבעיה שלנו. ביבי נתניהו. הרי אתם מבינים שעם שחושב שהבעיה שלו זה מנהיג אחד, זה עם שלוקח את כל החטאים שלו ואת כל האבונות שלו ומשליך אותם על אדם אחד. אין דבר אחר דומה לזה. אז קחו אחריות על האבונות שלכם. קחו אחריות על המקומות שאתם עובדים בהם. קחו אחריות מנכלים על אותם מקומות עבודה שאתם מפלים שם אנשים לרעה. קחו אחריות על אותם עוולות שאתם עושים כנגד נשים ובעד גברים. קחו אחריות אתם כבעלים, אם אתם מספיק אבות טובים לילדים שלכם ומספיק בעלים טובים לנשים שלכם, ונשים אותו דבר הפוך. קחו אחריות אתם המפקדים, אם אתם מספיק מפקדים טובים לחיילים שלכם. קחו אחריות אתם, כי אם אני אזרח טוב או לא אזרח טוב, אם אכפת לי מהארץ הזאת או לא אכפת לי מהארץ הזאת. אתם יודעים, אני ראיתי אתכם אוחזים בדגל. הדגל שאחזתם, שדרך אגב, בהפגנות הקודמות הוא היה שחור בכלל. היום אני גם רואה אותו ורוד. חבר'ה, דגל, אני לפחות, מניף אותו ביום העצמאות, עומד ומצדיע לו. הדגל הזה הוא לא דגל שמשמש אותי לצרכות שלי, ואני לא צריך הוכחה לכמה אני ישראלי ואוהב את הארץ. בשביל להניף את הדגל הזה. הדגל הזה הוא בליבי, הוא חרוט בליבי. הוא מונף במקום אחד, ואני לא לוקח אותו לכל מקום. ודרך אגב, אני גם ראיתי את זה לאחר ההפגנות. כמה דלקים, דגלים היו זרוקים שם לרצפה. סיימו את ההפגנות והשאירו את הדגלים, זרוקים על הרצפה, הרי מוכרים את זה בשקל. הדגל הזה, וכל הרמת הדגלים הענקית הזאת, הפכה את הדגל הזה למשהו קבוצתי,
למשהו מנוכר, למשהו ששייך לקבוצה מסוימת שאוהבת דגל, ורומזת רמז מאוד עבה לאחרים שהדגל בשבילהם הוא כלום. סליחה, האחרים האלה נושאים את הדגל הזה כל השנים. אני נושא את הדגל הזה כל השנים, בכל מצב ובכל מקום, בכל מנהיג שיהיה ובכל ממשלה שתהיה, ימין, שמאל, מרץ, כולם. ואני מאלה שכן, קיבה, שאותה ממשלה שקמה, אפרופו בנט, אני מזכיר לכם עוד פעם את שאלת הדמוקרטיה. זו הדמוקרטיה שאתם רוצים? שייכנס לפה ראש ממשלה עם 5-6 מנדטים, זו הדמוקרטיה שאתם רוצים? שמחליטים ביניהם החלפת ראשי ממשלה? אתם היום יוצאים למאבק ענק, מפואר, כנגד ראש ממשלה אחד. זאת אומרת שאתם מחזיקים בדעה שראש ממשלה זה הדבר הכי חשוב למדינה, והוא חייב להיות צח כשלג. אז פתאום אתם רופסים מול תפקיד ראש הממשלה ומאפשרים לשני אנשים זוטרים בעלי אמביציות אישיות, שאחד מהם אפילו זכה בקושי 100,000 איש להיות ראש ממשלה. אני באמת לא מבין. אני לא מבין את סט הערכים שלכם. אני לא מבין מה קודם למה, מה חשוב למה, מה פחות חשוב. אני מסכם. חברים, מושג האח נבחן אצלי מחדש, עם כל הכבוד. אח, לא אל כולם אני פונה, חברים. אני פונה למקצת אנשים שהפסיקו לקרוא לי אחי, כי אני הייתי בתנאי עד היום אם אני אח או לא. אני פונה לאותם אנשים, לאותם חיילים ומפקדים שחדלו להגן עליי, והם פתאום מגינים עליי בתנאי. אני בודק אתכם שוב מחדש. אני בודק את כל הברית הזאת בינינו, ואני שואל את עצמי שאלה מאוד פשוטה. אחים אנחנו? כאילו המושג אח בכלל, יש בו, הוא יצוק במשהו? יש פה תוכן באמת, או שזה סתם אמירה של אחי, אחי, אחי? כנראה שהגענו לרגע האמת, וטוב שהגענו לרגע האמת. אולי המשבר הזה יוליד מתוכנו סט ערכים אמיתי, וכל מילה שנוציא מהפה אמיתית, וכל המילים שבאמצע הן מיותרות. שלום.